שומר שבת, ואונו זה סודיאר תורה,
ואם אני אתברך, חמובה דמות של מות של ליבו זה לסטיביו, המכור לתודו זה דער על הסורה, פרסונלי של דער סורה, אין זה כל סם מה סיפורצנטי. תפיין נראון הוא שומר שבת או לא שומר שבת, סיגורו דס, מה שהוא שומר שבת, אוקיי, היסטס, סיין פרסנטו דס מצווה, והכי, זה כמו מצווה בוניטה, סינטו אינטנדי, זה לפלאבה, זה החפד חיים. תודו חכם, או שתנת טרינטה? שאני אוהב, תודו עד פה מעיני לך על מעשה, כאילו נסית על פוברי, על תלמיד החכם ועל פוברי? Yo tengo 1000 pesos, ¿le doy todos los 1000 al tarjeta acá o puedo dar 900 y... No, porque uno da mucho personal. ¿Pero puro tarjeta acá? Sí, está mejor de todo. ¿Qué va a tener usted? Tener puro mérito de todo. Y si el que es mejor de Shabbat es ese pariente directo y el... Muy bonita, la pregunta bonita, esta es pregunta jajam.